ערב טוב לך וערב טוב לכם. מאוד כיף לראות את החדר הזה כמעט מלא, ומלא בבוגרים ובמתעניינים בהיסטוריה. בוגרות החוגים ובוגרי החוגים. וכבוד לי לפגוש את פרופסור ברנרדו וידנה, ולהמשיך את השיחה שהתחלנו לפני מספר שבועות, כשהבנתי שאנחנו נהיה ברי שיח פה, התעניינתי באופן טבעי במי האדם שאני יושב איתו, ואז למדתי שלימוד היסטוריה זה כבר פתח של קריירה שלישית, ושאני באה לשוחח עם בן אדם שמשך עשרות שנים עסק בניתוחי לב, ולאחר מכן הלך ועשה דוקטורט במחקר ביולוגי במכון ויצמן, והמשיך לחקור לב, אבל הפעם לב של זבובים. וכאשר סיים את הדוקטורט וחיפש במה להשקיע את הזמן שלו, בהמשך פנה ללמוד היסטוריה. עכשיו, כמי שהתחילה עם חיבה מאוד מאוד גדולה להיסטוריה כבר בגיל צעיר, ושהייתה חנונית בהיסטוריה ידועה, זה באמת מפתיע לראות מישהו שבא בהתלהבות לא לשבת בקורס פה וקורס שם, אלא להתחיל מההתחלה וללמוד לתואר. אז השאלה הראשונה המתבקשת היא, איך הגעת לזה? איך מהזבובים הגעת עד אלינו? אולי הסדר של מירי? אולי. טוב, בגיל הצעיר, מגיל הצעיר הייתי מאוד מעניינה אותי ישראל בסביבה שלה. עליתי ארצה כרופא, ומאז עד לפני מספר שנים עבדתי כמנתח לב. הרפואה חותרת להבין את מהלך המחלות ואת גורמיה, ואין לי שום ספק שאנחנו חיים בסביבה מאוד קשה ומסובכת, ושלוקה לא רק במחלה אחת אלא בכמה מחלות, והיה ברצוני להבין קצת את המהות התהליכים שקורים במדינה. לפני שלוש שנים נפל הנכד שלי הבכור עומר בצוק איתן, וזה בוודאי גרם לי לגילוי חזק בנוסף ללמוד את ההיסטוריה של האזור ולנסות להבין קצת יותר את התהליכים האלו. זה הסיבה. אוקיי. מאוד מעניין לשמוע ממך וגם ללמוד מתלמידים שלנו, שהרבה מאוד מהחברים והחברות שמגיעים ללמוד מזרח תיכון, שחלק מהם רוצים להסתכל חזרה ולהתמקד במה שקורה במדינה ובסביבתה המיידית, חלק מסתכלים פנימה וחלק מסתכלים החוצה במוקד העניין, ויש לא מעט שמגיעים גם כאשר ברקע יש סבא, סבתא, סבא רבא, שהם הגיעו מאי שם במזרח התיכון, לא ישראל, ומוצאים ללמוד יותר על התמונה הרחבה כדי להבין לא רק מה הביא את הסבים להגיע ספציפית לישראל, אלא מה היה שם שהם עזבו, ומה היו החיים שם, ומה היה לפני זה, ומה זה המקום הזה, המזרח התיכון, שמזכירים בכותרות של עיתונים
אבל שבוודאי יש, יש בתוכו תהליכים הרבה יותר ארוכי טווח ומורכבים. מה שהמשיך לעניין אותי כשחשבתי באמת על, על זה שאתה בא עכשיו ללמוד תואר בהיסטוריה, זה האם בתהליכי הלימוד, כי עכשיו אתה מתבקש לשבת ולשמוע מבואות על המזרח התיכון הערבי והמוסלמי בתחילת דרכם, על האימפריה העות'מאנית שמאוד יקרה לליבי באופן אישית, ועל המזרח התיכון המודרני, האם אתה רואה משהו בלימוד שמזכיר לך, או שאתה יכול לראות את הקשרים בין עולם המדע, בין אם זה בעולם הפיזי מאוד המוחשי של חדר הניתוחים, לבין אם זה המעבדה של המיקרוביולוגיה שבמכון? כן, שני המדעים האלו הם בעיקרון דומים, רק שהכלים שאנחנו משתמשים הם שונים. אם אני מנתח, משתמש בכלים מסוימים, ואם אני צריך לנתח איזשהו תהליך שקרה בהיסטוריה, זה בוודאי שמשתמש בכלים אחרים. בדווקא בזה, אני רוצה עכשיו להפוך את הכיסאות ולשאול אותך, איך מתמודד היסטוריון עם האמיתות האלטרנטיביות ועם המיתוסים שבמזרח התיכון? אני חושבת שזה בעצם חותר ללב המקצוע של ההיסטוריון, כי ההיסטוריון שם על שולחן הניתוחים סוגיה, בעיה, ומתחיל אט אט ובזהירות לפרק את הבעיה הזו ולנסות לרדת, אם לא לסוף דבר, לפחות לחשוף בראש ובראשונה את ההנחות יסוד שיש בסיפור או בנרטיב כפי שהוא סופר. זאת אומרת, אם הסיפור, למשל ניקח סיפור לאו דווקא מהאזור המיידי שלנו, אלא מהאזור הרחב יותר, הנרטיבים המתחרים על הטבח בארמנים בסוף תקופת העות'מאנים. עכשיו, אנחנו יודעים שיש נרטיב של המדינה הטורקית ויש נרטיב של העם הארמני, ויש יותר משניים. עכשיו, אלה נרטיבים מתחרים, שתקופה מאוד ארוכה אחת הבעיות המרכזיות הייתה שלא לצד הזה ולא לצד הזה היו ראיות מאוד מאוד חזקות של, של היסטוריונים בהגדרה של מה נחשב לעדות של היסטוריונים בשנות ה-20 ובשנות ה-30. זאת אומרת, אם מנקודת מבט של שנות ה-70 או ה-80 אנשים טבעו למצוא את המסמך המכריע, את הסמוקינג גן, שיוכיח שהיה או לא היה, אל מול הטענות שהיה ככה או היה ככה, ולא מצאו. והיו הרבה מאוד טענות והאשמות שהמסמכים הוחרמו, שהם נשרפו, שהם מוחבאים באיזשהו מקום, אבל לא מוצאים אותם. אבל אנשים ניסו לכתוב את הסיפור על סמך המעט שהיה, והרבה מהמעט שהיה, היה עדויות של אנשים שהיו שם, או שעברו את זה. עכשיו, היסטוריונים התעקשו שיהיו חומרים מעבר לזה, שכן נמצא משהו כתוב, שנמצא את הדרך, את המתודה, כן, להתחיל להבין. עכשיו, וזה רק ב-10-20 השנים האחרונות שיש מהפך בחקר הסוגיה הארמנית, והמהפך הזה בא דרך עקשנות של היסטוריונים צעירים שאמרו שלא צריך את המסמך שיגיד
אנחנו יוצאים עכשיו להרוג ארמנים, אלא צריך לנסות להשתמש במתודות אחרות, השוואתיות או, או של היסטוריה שבעל פה, ולנסות להבין. אז דוגמה אחת משם. מישהו הלך וחיפש ומצא שאם בונים לוח כרונולוגי, והנה אנחנו כן חוזרים לצד הכרונולוגי הפרטני של ההיסטוריה, ואם חוקרים את האירועים של כל עיר ועיירה ומעמידים את התיאור של סדר האירועים ומעמידים אותם אחד לצד השני, מגלים שפחות או יותר באותו זמן ובמקומות רבים מאוד הדברים קרו בדיוק באותו סדר ובטווח ובלי שהיו פערי זמן, זאת אומרת שזה לא בהפרשים של חודשים אלא בתקופה מאוד מצומצמת הדברים התחילו לקרות והם קרו באותה צורה בכל מקום. עכשיו זה משהו שלא הבינו. ברגע שיכלו להסתכל על פריסה כזו, מישהו בצדק יכול לשאול האם יש פה התחלה של ראיות של תכנון. וזה קצה חוט שאפשר אחר כך להמשיך איתו, אבל זה לא משהו שהבנו, שידענו. אז אנחנו קודם כל מנסים לקחת בעיה ולפרק אותה, להבין מה אנחנו מניחים על סמך כלום, מה הם המטענים הרגשיים שאנשים הביאו לנרטיבים שלהם, ולנסות לשים אותם בצד, ואז לגשת לעניין. וממש לאחרונה, חלק מכם אולי ראיתם בעיתונים, התגלה מסמך, יותר נכון עותק של מסמך בניו יורק, שהעותק הזה של המסמך הוא בעצם, שהוא בניו יורק, הוא עותק של מסמך שנמצא בירושלים, שהוא עותק שנשלח לירושלים מאנטוליה, בערך ב-1919 או 20, כאשר התחילו לחקור את הטבח בארמנים ואספו ראיות מאנשים, ואז הפסיקו עם כל המהלך המשפטי שהתחיל. ומישהו שהיה שם צילם את כל התיקים, שם אותם בקופסאות ושלח את הקופסאות לירושלים, והם יושבים אי שם בקהילה הארמנית. ולפני 40 שנה מישהו היה שם צילם את זה ושלח את זה למישהו בניו יורק וזה ישב שם ועכשיו זה מתחיל להתגלות והמסמך הראשון התפרסם ידיעה עליו אז עכשיו יש לנו עוד קצה חוט לעוד סוג של עדויות אז זה חוזר לנקודה שלכם שההיסטוריה איננה קבועה וכתיבת ההיסטוריה משתנה ומה שקורה הוא שבאים תלמידים חדשים, חוקרים חדשים ושואלים שאלות אחרות והשאלות החדשות מאפשרים לראות משהו שלא חשבנו עליו אני חושבת מאוד כמו שבמעבדות ואני הייתי רוצה להציע שהיות ויש לנו truism כאילו מוסכמה כזאת בקמפוס הזה, שהקמפוס שלנו מתחלק על הציר צפון דרום, ושהצד המזרחי זה מדעים, והצד המערבי זה מדעי הרוח, מדעי החברה, ובקורסים של כלים שלובים אנחנו מתחילים לא רק לחצות אלא לשבור, ואני חושבת שאנחנו ניקח חברים כמוך כשגרירים בין שני הצדדים של הקמפוס. עכשיו, אני רוצה לשאול אותך שאלה אחת אחרונה. מה הפתיע אותך כשבאת ללמוד היסטוריה? כי בוודאי באת עם ציפיות, וגם כמו שתיארתי עם ראש צנוע, לשאול על משהו שלא ידעת. אבל מה הפתיע אותך? כן, הפתיע אותי בעיקר המורים של בית הספר, שראיתי אותם מעולים עם קשר לתלמיד. מאוד מאוד אנושי, מאוד יפה. אני לא יודע אם זה ברפואה היום, זה אותו דבר, אני למדתי רפואה לפני 50 שנה והיה לגמרי שונה, אז התפלאתי מזה, מהיכולות, מהעומק, הידע,
שרואים שאני יכולתי להבחין בהרצאות שלהם, שזה לא איזשהו טקסט שמעבירים אותו, אלא שיש רקע עצום מאחריה, וזה הפתיע מאוד, ולכם אני מאוד מאוד מבסוט שאני לומד פה ורואה את זה.